גזר ערכה אחר הצהריים קבוצת מכבי חיפה את הפועל באר שבע. את מה שהתחולל במשחק הזה משדר מן האולפן יורם שמרון. האצטדיון העירוני בחיפה, 8,000 צופים, משטח דשא נדיר באיכותו, מתאים לתחרויות גולף. מכבי בירוק תוקפת מימין לשמאל. הכדור עכשיו אצל איתן אהרוני, מוצא היטב את רוני רוזנטל. 1-0 למכבי חיפה. בהילוך החוזר אנחנו יכולים לראות את השגיאה של אילוז, בלם הפועל באר שבע שלא כיסה היטב את רוני רוזנטל. למריו זוכוביצקי לא היה כל סיכוי מול רוזנטל ההחלטי. 1-0 לחיפה. עכשיו זאי ארמלי בתוך הרחבה והוא מוכשל על ידי אלי אוזן מספר 15. אוזן מנענע אותו אנה ואנה, השופט לא הגיב. אנחנו עוברים לאירוע נוסף, כדור קרן למכבי חיפה שכאמור תקפה מן הדקה הראשונה. שליטה מוחלטת של החיפנים בשדה ורפי אוסמו בעוצמה נוגח. 2-0 לחיפה לאחר כדור הקרן המדוד של ציון מריל. בהילוך החוזר אנחנו יכולים לראות שבלמי באר שבע אינם בנמצא, רפי אוסמו שם. 2-0. אחת ההתקפות הבודדות של באר שבע, הנגיחה של אוחנה, יובל אוחנה. אבירן לא מתקשה לקלוט את הנגיחה הזו. ועכשיו שימו לב כיצד ומאין באה התקפה הבאה והשער היפה הבא של מכבי חיפה, ברוך ממן. המהלך הזה התחיל אצל אבירן, עכשיו זאי ארמלי. אבו קרת שולח את ארמלי, ראו מה עושה החיפני. בקור רוח הוא מנצל את השגיאה של מריו זוכוביצקי, כובש שער יפה. 3-0 למכבי חיפה. איכות הדשא התאימה היום לאיכות המשחק של מכבי חיפה. אנחנו מיד בהילוך חוזר עם הפריצה היפה של זאי ארמלי לאחר המסירה של אבו קרת. זוכוביצקי לא האמין אולי שארמלי יבעט מן המצב הזה לשער. ארמלי מספיק מתוחכם כדי להחדיר את הכדור הזה באלגנטיות פנימה. 3-0. עכשיו שגיאה של אילוז מבאר שבע. ארמלי בנחת, בקלילות, באלגנטיות. משחק גדול היום של זאי ארמלי, בעצם משחק גדול של כל שחקני מכבי חיפה. אנחנו בתוצאה 4-0. הנה השגיאה של אילוז. ארמלי בקלילות עובר את דוידי, עכשיו שולח את זוכוביצקי ואת הכדור פנימה. 4-0. מנגד מסתבר שגם ניסיונות ההפקעה של הפועל באר שבע לא עמדו מול יכולת גבוהה מאוד של אבירן, שוער הנבחרת הלאומית המצוי בכושר מעולה. ניסיון התקפה נוסף של הבאר שבעים, לזכותם ייאמר שגם כשהתוצאה 0-4 הם ניסו לעשות משהו. עכשיו אבו גזיר במצב אידיאלי. אבירן בקור רוח יוצא וקוטע התקפה נוספת של הפועל באר שבע. אנחנו נראה מיד בהילוך חוזר את כושרו המעולה של אבירן לקראת סוף העונה. נחום סטלמך, מאמנה של הפועל באר שבע, ואנחנו עוברים עכשיו למחצית השנייה. השער היפה כל כך של רוני רוזנטל נפסל בטענת נבדל, ואנחנו נבדוק בהילוך איטי פעם נוספת האם צדק השופט לויה. הנה ברגע הבעיטה רוני רוזנטל אינו נמצא במצב נבדל,
לנו אין ספק, שער חוקי של רוני רוזנטל, השופט לויה פסק אחרת. עכשיו אפרים דוידי במבצע יחיד, יפה כשלעצמו, עובר יפה מאוד את שחקני חיפה בדרך לכיבוש שער הכבוד של הפועל באר שבע היום בחיפה. אפרים דוידי בהחלט שווה צפייה נוספת במהלכיו המתוכננים האלגנטיים של אפרים דוידי, והבעיטה המסיימת עכשיו 4-1. אנחנו מתקרבים לסיום המשחק. אוזן מאבד את הכדור לזאי ארמלי, וארמלי רואה את ממן פנוי בצד שמאל. ממן כמו מהנדס לסלקטר, סלקטר כובש 5-1. אנחנו מיד בהילוך חוזר נוכל לראות איך אלי אוזן מאבד את הכדור. סלקטר בנגיחה משונה מעט, זוכוביצקי בזינוק משונה מעט יותר. 5-1, שערם ה-39 העונה של החיפאי.